נדבר על אנדרואיד סקיוריטי, זה לא בדיוק כל הארכיטקטורה, זה אני תכף אראה לך, זה משהו מאוד גדול לנושא של הארכיטקטורה של סקיוריטי, אבל אנחנו ניגע קצת רק כדי להרגיש טיפה את העניין הזה. יש פה אנשים שבכלל מתעסקים בסקיוריטי ביומיום בעבודה שלהם? מצוין, מובייל? גם? אוקיי. אז מי אני? כמה מילים. אני Senior Development ו-Security Architect ב-SAP. SAP Labs נמצאים ברעננה. אני אוהב מאוד Security כי זה באמת מכריח את מי שמתעסק בזה כל הזמן להיות על ה-edge של הטכנולוגיה. תמיד חייב להיות בפרונט, אחרת ישיגו אותנו וזה יהיה לא נעים. חייבים להבין ממש את האינטרן הזה, איך הדברים עובדים ברגע שאתם מתעסקים במשהו. את הלוגיקה, את ההתנהגות, וזה הרבה לחשוב כמו האקר, לחשוב מחוץ לקופסה. זה דברים שאני מאוד, מתחבר אליהם. כשמדברים על סקיוריטי, בדרך כלל רוצים להבין מה האיומים. אם אין איומים, לא צריך סקיוריטי. אבל כמובן שיש איומים, רוצים להבין מה האיומים, ועל פי זה אנחנו עושים החלטות, מה שנקרא risk management, לפי priorities וכולי, מה אנחנו רוצים לטפל בהם, מה הכי מפחיד אותנו, איפה האימפקט היותר גבוה, מה יותר קל להאקרים לעשות וכולי. זה משהו ממש, רק שיהיו לכם קצת מין איזו תמונה של איך זה נראה, אבל זה לא מלא, זה ממש משהו מאוד מאוד קטן וחלקי. נניח שיש לנו אפליקציה של מובייל שלנו שנמצאת כאן על ה-device, ומה אנחנו רוצים, איזה איומים אנחנו רוצים להגן מפניהם, אם יש לה דאטה משלה, יכול להיות שאפליקציות אחרות ינסו להגיע לדאטה הזה, אפליקציות כמובן שהן איזשהם טרויאנס או מלוויר או שהאקרים איכשהו העבירו לנו. יכול להיות שתהיה האזנה לתקשורת של האפליקציה שלנו עם העולם החיצון. היוזר עצמו יכול לבוא ולנצל את האפליקציה שלנו כדי לפגוע בארגון שלנו וכו'. יש המון המון איומים. אמרת יכולת האזנה לתקשורת? בוא נגיד אם אנחנו רוצים לעשות הברית, זה כמעט נתון שיש האזנה לתקשורת. אם אנחנו, סליחה? האזנה לתקשורת? כן. אם אתה לוקח לעשות הברית, זה כמעט נתון שיש האזנה. אוקיי. כי אם נסעים עם האזנה לכל כולל... כן, אני חושב את הכל. כן, זה, אבל זה בטוח שיש. צריך לדעת איך אנחנו נזהרים ומה אנחנו מעבירים. אבל זה לא אותו מודל, כי אתה מדבר על זה שה-NSA מדבר על זה שהמפתח אפליקציות לא רוצה להנסיק איתך. זה לא אותו מודל. יכול להיות גם, לא משנה, כרגע אני רק נוגע. זה טוב מאוד שאתם מעלים את הדברים האלה, כי זה באמת האיומים שאנחנו נלחמים בהם. וזה באמת מה שאתה אומר, הסקופ הוא עצום, זאת אומרת, אתה לא יכול אפילו לחשוב מאיפה זה יגיע אליך. מה שאנחנו רואים, יש מדינות עכשיו שנכנסות לעניין הזה וכל זה, זה לא רק סתם מאקרים קטנים שמחפשים איך לשחק עם הדיווייס. הדבר הוא מאוד גדול, כן, זה משהו שקשה מאוד לתפוס, זה משהו שבאמת במהלך שנים לומדים אותו ומתעסקים בו כדי להבין את כל הדברים, וזה דברים האלה מתחדשים כל הזמן, האיומים הם כל יום שיזמים חדשים. שמתגלים. רק עכשיו עם כל הנושא של ה-IoT, של המכוניות וכולי, התחלתי להיכנס לנושא הזה גם כן, זה ממש מרתק. הנושא של מובייל סקיוריטי, זה בדיוק מה שאנחנו עכשיו דנים בו כרגע, הוא עצום בגודל. זו רק רשימה ממש חלקית וקטנה מאוד של הדברים שאנחנו רוצים להסתכל עליהם, שאנחנו מדברים על סקיוריטי של מובייל, הנושא של access control, sandbox של applications, תכף אני ארחיב יותר, היום עוד מעט תראו על sandbox, על הסקיוריטי של ה-network communication, פרמישן, איזה הרשאות יש לאפליקציות וליוזרים. איך אני מגן על הדאטה שלי? האם יש לי דאטה שאני שומר אותו על הדיווייס עצמו? ממש בזמן הריצה של הפרוסס, ברנטיים יש לי דאטה, איך אני אמנע ממישהו שיבוא ויעשה לי דאמפ לממורי עכשיו, שיעלה על דברים שאני לא רוצה שיעלה עליהם. יש לנו דאטה שהוא ממש קונפידנשל, כמו Backend credentials ודברים כאלה, שאנחנו רוצים לשמור אותם משהו שנקרא ב-Secure Vault. יש לנו את ה-Keychain, איפה שאנחנו שומעים certificates וטוקנים. Application Code Signing, איך אני יודע שהאפליקציה שאני מריץ היא באמת ממי שאומר שהוא יצר אותה ולא מישהו אחר שהביא לי אותה. Inter-Process Communication, התקשורת פנימית בין פרוססים, בין אפליקציות וכולי, יש לי איזשהו דימון שמנטר את מיקום ה-GPS שלי ומעביר את זה לאיזו אפליקציה מפות, יש תקשורת ביניהם, אני צריך להגן על התקשורת הזאת שמישהו לא ינצל אותה. היום אני אתרכז ממש רק באנדרואיד, כמו שאמרתי, הנושא הוא עצום, אז רציתי להתרכז במשהו גם שיהיה קצת כיף בנגיעה קטנה בכמה דקות,
לראות משהו מעלה שהוא, לדעתי הוא נחמד. אני אתעסק קצת ונדבר טיפה על access control, מה זה sandbox של applications, ואני אתרכז יותר ברוטינג, אתם תראו מה זה רוטינג ואיך עושים אותו, ולמה זה טוב ולמה זה כמובן לא טוב לפעמים. אנדרואיד הוא operating system של מובייל מבוסס לינוקס. אפשר להסתכל על זה אם רוצים כלינוקס distribution הכי פופולרי, יותר מאובונטו. זה קצת לא צורה, לא תסכן, כי אנדרואיד מבוסס על לינוקס, כן לינוקס, זה גנו לינוקס. נכון, נכון, נכון. צודק, וזה סיילן לינוקס, צודק. אבל עדיין זה לינוקס, עדיין מבוסס לינוקס, והוא אפילו התחילו להחזיר לקוד של הלינוקס דברים שפיתחו בראשונה באנדרואיד, לקרנל. לקרנל, לגמרי. מה זה אפליקיישן סנדבוקסים? תכף נראה למה גם אני מזכיר את הלינוקס, כי באמת יש פה ניצול מאוד יפה לדעתי, מאוד יפה של אנדרואיד, של יכולות לינוקס שכבר מוכחות הרבה שנים, ואמרו, רגע, יש לך פה את היכולת, בוא ננצל אותם. אני אזכיר מדי פעם למה זה שונה למשל מ-iOS, iOS עושים דברים קצת שונה, iOS של אפל, כן, אייפון וכו'. מה זה אפליקיישן סנדבוקס? מה אנחנו רוצים להשיג בזה? אנחנו רוצים לבודד אפליקציה מהסביבה שלה, כדי שהיא לא תוכל להגיע לאזורים באופרטינג סיסטם או לאפליקציות אחרות שהיא לא אמורה להגיע אליהן, שאחרים לא ייכנסו לדאטה שלה וכו'. ואנחנו קוראים לזה Jailed Environment, זה מה שמפה גם בא המונח הזה של Jailbreak, מי ששמע, שזה מקבילה לרוטינג. אין הרבה הבדל בין שניהם, בדרך כלל אומרים Jailbreak על iOS ורוטינג על אנדרואיד. יש קצת הבדלים בגלל המבנה של הארכיטקטורה של הסקיוריטי, ולכן באמת זה קצת יותר מתאים Jailbreak ל-iOS, אבל עדיין זה גם נכון להגיד את זה כאן. למה זה חשוב לנו? כי למשל שאפליקציה היא קומפרומייז, זאת אומרת, האקר יצליח להשתלט על אפליקציה שיש לנו עכשיו, וזה קורה, זה קורה הרבה. כל מה שהוא יוכל לעשות זה מה שהאפליקציה מבחינת ההרשאות שלה ואיפה שהיא יכולה להגיע, יכולה לעשות. אם היא יכולה לעשות הרבה דברים, הוא יעשה הרבה דברים. אם יש לנו טרויאן, מה זה טרויאן? זה אפליקציה שהיא מתחזה לאפליקציה לגיטימית, הורדנו אותה, התקנו אותה, ובסופו של דבר היא אפליקציה שהיא מלוויר, והיא עושה לנו כל מיני דברים בדיבייס, בולשת אחרינו וכו'. איך באנדרואיד מבצעים את הנושא של סנדבוקס? כמו שאמרתי, הוא שונה מ-iOS. הם מנצלים את הכוח של לינוקס. הם אומרים, אוקיי, יש לנו בלינוקס, יש לנו את הנושא של ניהול יוזרים. יש לנו יוזר, כל יוזר נמצא מתחת להום, נכון? יש לו את ההום שלו, יוזר אחד לא יכול להיכנס להום של יוזר אחר, הפיילים של היוזר נמצאים ומוגנים אצלו. כל אפליקציה באנדרואיד היא למעשה יוזר. יוזר בשלו. ומקבלת יוזר ID. וכדי לתת לה פרמישנס, אנחנו נותנים לה משכים אותה לגרופ של פרמישנס, למשל איזה פרמישנס יכולים להיות, למשל לקרוא קונטקטס, אוקיי? אז זה סוג של גרופ של פרמישנס, שאם אני מאפשר לאפליקציה את הפרמישן הזה, היא נכנסה לאותו גרופ. SMS, לשלוח SMS, לקרוא SMS וכולי, כל אלה זה גרופ של פרמישנס. וכל אפליקציה, כמו שאמרתי, היא בעצם, אתם אפשר להסתכל עליה כיוזר משלה. כשאני מפעיל אפליקציה, בעצם אני מפעיל את האפליקציה ההיא, היא רצה עם ההרשאות של היוזר שלה. האפליקציה באה כפאקג', הפאקג' מכיל את כל הריסורסה שהאפליקציה צריכה, והם, האינסטליישן שלהם נמצא מתחת לאיזשהו דאטה, דאטה לא משנה, הפאף, בסופו של דבר זה ההום שלה, ואפליקציות אחרות לא יכולות להגיע, אין להם הרשאות להגיע לפיילים האלה של אותה אפליקציה. אז מה זה רוטינג של אנדרואיד? בעצם אנחנו, מה אנחנו רוצים להשיג? אנחנו רוצים להשיג permissions של סיסטם, של רוט, על כל הדיווייס. למה אני צריך דבר כזה? למה זה טוב בשבילי להשיג? אני יכול לעשות כל מיני פעולות שלא הייתי יכול אחרת עם ההרשאות של אפליקציה, הרשאות רגילות. למשל, אני יכול להגיע לפיילים של אפליקציות אחרות. אם אני נכנס נניח עכשיו דרך השל ואני נתתי לשל root permissions, אני יכול להגיע לכל האפליקציות ולהיכנס לתוך הפיילים שלהם ולהסתכל ולהוציא ולשנות. אפילו לסיסטם partition אני יכול להגיע. למשל, למה אני רוצה להגיע לשם? כשאתם קונים טלפון device למשל מ-Orange, Orange כבר יש להם הרשאות כמובן root, הם הכניסו את האפליקציות שלהם מתחת לסיסטם partition. זה מקום שאתם לא יכולים להגיע, אתם לא יכולים להסיר את האפליקציות של אורנג', אבל אם נורא בא לכם, אז תפרצו, תעשו רוטינג ותסירו אותם, תגיעו לסיסטם פרטישן ותסירו.
איך מבוצע רוטינג? בעצם אנחנו, רוטינג זה בעצם פריצה, אנחנו מנצלים איזושהי חולשה שנמצא ב-operating system, vulnerability. איזה vulnerabilities יש, איזה חולשות? זה יכול להיות בקוד של אנדרואיד, זה יכול להיות בדיזיין, שהתנסלתי, וזה יכול להיות גם בלינוקס, כמו שאמרנו, אנחנו מבוססי לינוקס, גם לינוקס בא עם חורים, חורי אבטחה, אם אני מצליח לנצל אותה בלינוקס, אני יכול, תכף נראה, דוגמה לפורטינג של... רוטינג שנעשה בלינוקס, שהיה פעם זה קצת ישן, אבל בכוונה חיפשתי איזו דוגמה שהיא רלוונטית. היה את ה-UDEV שמי שמכיר, זה Device Manager, הוא מתקשר עם נטלינק כדי להשיג את כל האבנטים של Device, שהוא מתחבר, מתנתק וכו'. היה שם איזה vulnerability בתקשורת הזאת שהצליחו לנצל אותה בלינוקס, לינוקס יוזר, הצליח לנצל אותה נניח ולקבל הרשאות root על לינוקס. לקחו את האקספלויט הזה שנכתב עבור לינוקס והצליחו להריץ אותו על אנדרואיד כדי על מנת להשיג גישת רוט לאנדרואיד. בעצם זה עבד. מה שעבר עבד על לינוקס עבד גם על אנדרואיד. כמובן שזה לא תמיד ככה, במקרה הזה זה הדוגמה יפה שמשהו שבאמת אפשר לעשות לו רפורטינג. ממש שקף אחד רק על האינדסטרי של הרוטינג. הוא שונה מפריצות בתחומים אחרים וזה קצת מעניין. אז לכן אני מביא את זה. בדרך כלל איך שעובד הנושא של סקיוריטי וקהילה של סקיוריטי אקספרטס וכולי, זה שיש לכם חברות או בודדים שהם סקיוריטי אקספרטס, אנחנו קוראים להם white hat hackers, זה מאקרים שרוצים לעזור לקהילה, וכמובן גם לעזור לעצמם, כי הרבה פעמים זה חברות שהן מרוויחות מייעוץ. אם אני עכשיו הצלחתי לעשות איזו פריצה וזה מתפרסם, אז השם שלי מתפרסם ואחר כך אני מציג את זה בבלאק האט או אחד הכנסים הגדולים של סקיוריטי ואני משיג ככה לקוחות כי אני עכשיו מפורסם. וככה זה עובד, זאת אומרת נניח אני מוצא ואני גם עשיתי דברים כאלה, מצאתי פרצה באיזשהו מערכת, אני מודיע קודם כל לוונדור כי אני רוצה להיות אחראי, אני לא רוצה שהיוזרים שמשתמשים באותה מערכת ייפגעו כי ברגע שאני מפרסם את זה זה נקרא זירו דיי, ואז באותו יום האקרים מוצאים את הוולנביליטי שפרסמתי ומתחילים לנצל אותה ומסכנים היוזרים. אז קודם כל מודיעים לוונדור, כשהוונדור הצליח לסגור את הפרצה הזאת, לא להספיק להוריד את האפדייט למשתמשים, ורק אחר כך אני אלך לכנס ודבר על זה. בדרך כלל נותנים לוונדור מספר ימים, מספר שבועות. משתדלים לתת לו מספיק זמן כדי להספיק לתקן את זה. מדובר פעם על 90 יום, זה עלה, זה התקצר, יש חברות שלא עומדות בזה, זה עניין של פרוססים, כי הרי אתה מתקן משהו, אתה צריך, אתה עושה שינוי, זה חייב טסטים וכו', זה לא כזה פשוט. בכל מקרה, למה ברוטינג זה קצת שונה? יש איזו תופעה שמישהו נניח הצליח למצוא וולנביליטי, עושה רוט לאנדרואיד, הוא לא מפרסם, הוא שותק. לא מפרסם את הוולנביליטי, הוא מייצר כלי שיאפשר הכי קל ליוזרים שאין להם את הידע המקצועי, לעשות רוטינג לדבר שלהם, והוא מפרסם את זה באיזשהם פורומים, בלוגים, אנשים מורידים, עושים רוטינג לדבר שלהם. זה שונה מכל דבר אחר. אם נניח האקר דומה היה מוצא וולנביליטי כזה במערכת אחרת, למשל דסקטופ של ווינדוס, וזה היה רע מאוד, אנשים היו מאוד כועסים, למה לא פרסמת, למה הוצאת את זה ככה חוץ על הפורום ו... נכון, נכון. בווינדוס זה שונה, אתה צודק אבל ללינוקס זה נכון. זה נכון, כיוזר, נכון, אתה צודק. אז כיוזר, אני נותן לווינדוס... כשהוא עצמי, נכון, זה לא נדבר הסיסטם. אתה צודק. נכון. וזה בעצם מה שבאמת הטענה, מה שאמרת זה בעצם הטענה. תשמע, זה הדבר שלך, למה אין לך בעלות עליו יכולת לשמוע. אבל יכולה מה שקורה עכשיו זה שיכול להיות אנדרואיד שיושב נכון, אז הטענה פה הייתה שאוקיי, אנחנו מציפים סיכוני אבטחה ועכשיו האקרים ישמעו עליהם וינצלו אותם, נכון? זאת הטענה. זה לא קשור לנושא של ההרצאה שלי, אבל זו טענה מעניינת שכמובן שבעולם הסקיוריטי מדברים עליה הרבה. אז הטענה היא כזאת שהם ימצאו את זה בכל מקרה, ועדיף שאנחנו נמצא את זה קודם, אנחנו נדבר על האנשים הטובים, ה-white hat hackers, אני משייך את עצמי לקבוצה הזאת,
עדיף שאנחנו נמצא את זה קודם ובאמת נפרסם ונידע את ה-developers ואת המפתחים וגם את הקהילה למטרות מודעות. בסקיוריטי ההחלטה היא שאין דבר כזה להסתיר, מה שמוסתר יימצא. אנחנו לא רוצים להסתיר כלום, לכן גם פה הכוח של ה-open source. אגב, שוב, לא קשור להרצאה, הנושא של open source גם בסאפ, איפה שאני עובד, נכנסו מאוד חזק לנושא של open source, לעבוד עם ספריות ומוצרי open source. עד אותו יום של ה-Heartbleed, אם שמעתם עליו, הנושא של open source, למזלנו, סאפ לא, עדיין, היינו בשלבים מוקדמים, עדיין כל הפתרונות שלנו של SSL היו in-house, אז לא נפגענו מזה, אבל זה מאוד הרעיד אותנו. הנושא של הפריצה באופן SSL, וזה קצת שינה קצת את האסמפשנס שפה עלה, למשל, הנושא של אוקיי, יש לנו אופן סורס, הוא אמור להיות יותר בטוח מסורס שהוא סגור, כי למה? כי יש הרבה אנשים שכל הזמן מסתכלים עליו ועושים review. למשל, אם אני מפתח משהו בסאפ, כלומר זה לא אופן סורס בדרך כלל, אנחנו עושים לזה review, סוגרים אותו, ויותר אף אחד לא מסתכל על זה, אלא אם הוא צריך לעשות איזושהי אינטגרציה עם אותו פיצ'ר, או אם יש איזשהו bug שצריך לתקן. אבל באופן סורס, כמובן, זה כל הזמן review כל הזמן. עובדה שבארדביט זה לא עבד, אני יודע בדיוק למה. אם מישהו יסתכל על זה פעם וחקר את הנושא הזה, הקוד שם היה כתוב מזעזע. רק כדי לחדור את הקוד הכתוב גרוע כל כך, ולהבין מה קורה שם, הוא משתמש בשמות של משתנים שהם בכלל עושים השם שלהם הוא דבר אחד והם עושים בכלל משהו אחר. זה היה מאוד מאוד קשה להבין. לעבור את המחסום הזה ועד זה עוד להבין שיש שם איזה vulnerability שהיה די קשה להבין אותו, זה באמת היה שם לצפות מאנשים שידעו על זה, זה היה קשה. עובדה שאני בטוח שבנסי עלו על זה. למשל, הקהילה, האופן סורס לא עלתה על זה, לא דיברו על זה, לפחות זה לא עלה אף פעם, אבל אני בטוח שזה לא הוסתר, שבטוח הנסי ידעו ואמרים שעוד הרבה אחרים. אני אתן לכם דוגמה של רוטינג, למה, איך זה נראה, מה אנחנו עושים כשאנחנו עושים רוטינג? לא כשאנחנו מורידים איזה כלי ומשתמשים בו, אלא באמת איך יוצאים את הכלי הזה, מה יש מאחורי זה? זו דוגמה, בכוונה חיפשתי דוגמה שיחסית, אפשר בכמה דקות להסביר אותה, נראה לי מעניינת, זה קצת ישן, אבל אני חושב שבלי, גם בלי רקע אפשר להבין אותה. המטרה שלנו היא להשיג הרשאות סופר יוזר על השל, יש לנו של, אני יכול להתחבר לאנדרואיד באמצעות PC, להריץ של, תכף אני אסביר איך זה עובד, ואת זה אני רוצה עכשיו לעשות פריצה, לקבל רוט אל השל שאני מריץ. אני מנצל את הטאג סרפיס, אנחנו קוראים דרך מה אני מבצע את הפריצה, מה אני מנצל שם, את ה-ADB, שזה Android Debug Bridge. Android Debug Bridge הזה בנוי משלושה חלקים האלה העיקריים. יש לנו דימון שרץ על ה-Device, ודימון שרץ את background כמובן, באיזשהו סרוויס. יש לנו קליינט שנמצא על ה-PC, ויש לנו את הסרבר שנמצא על ה-PC שהוא מייצר את התקשורת בין הדימון של הדיווייס ל-PC. בדרך כלל אנחנו משתמשים בקבל USB כדי לחבר בין ה-PC לדיווייס. אם אתם מכירים את זה, אם יש להתעסק עם זה, יש לכם את הנושא של Developers Options, מאפשרים אותו, ואז אתם יכולים להגיע לנושא הזה של השל. אני רוצה להתרכז בדימון, הדימון שרץ על הדיווייס. מה שהוא עושה, הוא מייצר של אינסטנס על הדיווייס עצמו, והוא מעביר את האוטפוט שלו אל ה-PC, ואנחנו רואים את זה ב-command line שלנו. כשהוא מתחיל, כשאנחנו מתחילים להריץ את הדימון הזה, כשהוא מתחיל, הוא צריך לעשות כל מיני דברים שברמת סיסטם, ולכן הוא עושה לעצמו elevation of privilege, מעלה את ההרשאות, מצליח לעשות כל מיני פעולות ברמת סיסטם, הוא מסיים אותם, הוא מחזיר, הוא מוריד אותם לרמה של AID שזה בעצם ה-user shell, ההרשאות של user shell, והוא מחזיר את ה... וחוזר לקומנד ליין, אנחנו מקבלים את הפרומפט בקומנד ליין, עכשיו אני כ-user רגיל, כי הוא החזיר את זה וקיבלתי user רגיל בקומנד ליין שלי, שאני יכול לתקשר אותו עכשיו, מה-PC. זה הקוד, אנחנו נמצאים באופן סורס, זה אופן סורס, אגב, אנדרואיד הוא אופן סורס, אבל הוא לא פרי, הוא לא תוכנה חופשית. אתם לא יכולים לבוא ולתרום, אתם יכולים לבוא ולהסתכל וללמוד ולהבין כמו במקרה הזה ולנצל את החולשות שם לטובת רוטינג. מה שקורה כאן זה בעצם אנחנו מסתכלים ממש על קטע, זה קוד מאוד ארוך כמובן, אבל הקטע הקטן הקריטי שאני רוצה להתרכז בו, הוא מבצע כאן עוד לפני כן עוד כל מיני פעולות ברמת הסיסטם,
והוא סיים אותם, הוא כאן אומר, הוא משתמש בפונקציות של set GID, set UID, אני רוצה להוריד את ההרשאות ולהעביר בעצם את היוזר מיוזר סיסטם ליוזר שנקרא AID של. בסדר, משנה את היוזר. אז מה עשינו כאן? יוזר ID יש לו מספר מוגבל שכמה פרוססים יכולים לרוץ תחתיו, שהוא נקבע על ידי המשתנה הזה. האקספלויט זה הניצול של הפריצה, אני לא יודע אפילו איך, יש הרבה מושגים שאני לא סגור עליהם איך אומרים אותם בעברית. רוב העבודה שלי, אגב, הפריביס וורק שלי, אמנם אני ישראלי, אבל עשיתי בקנדה, אז המונחים הטכניים אצלי עדיין הם באנגלית, אני לא תמיד יש את התרגום. האקספלויט הוא, מה שהוא עושה, הוא מייצר פרוססים בנים בכמות מאוד גדולה, מהירה מאוד, עד שהפורק נכשל. בעצם הגעתי למקסימום של הפרוססים הבנים שאני יכול לייצר, הפורק נכשל. הצפתי את אותו user ID עם כל הפרוססים עד המקסימום שהוא יכול לקבל. אז אני עושה את הריסטארט של הדימון. הדימון, תזכרו, הוא מתחיל כסיסטם, ואז הוא רוצה עכשיו לעבור חזרה ליוזר הזה, יוזר ID, ID של. מה קורה? הוא מלא, הוא לא יכול לקבל יותר עוד פרוסס, הוא לא יכול לקבל עוד פרוסס תחתיו עכשיו, ID של. ומה שקורה לדימון שלנו, מה קורה לו? נשאר מה שהיה קודם, מה היה קודם? רות. הוא רוצה להוריד את ההרשאות. כן. בגלל שהוא, אבל הוא שונה, הדימון הזה הוא שונה, הוא מקבל בהתחלה, הוא רץ כסיסטם, הוא רץ על ידי הסיסטם, ואחרי זה היא מורידה אותו ומחזירה אותו יוזר. זה קצת שונה, כי הוא גם סרוויס. כן, אז זהו, אז זה בגלל שזה סיסטם סרוויס. אז כשאתה מתחיל ואתה את ה-ADB, את האנדרואיד דיבאג ברידג', הוא מבקש מהסיסטם להריץ את, היא בעצם מריצה, הסיסטם מריצה את ה-ADBD, ואחרי זה היא מחזירה לך את השל אחרי שהיא הורידה את הפריבילג' והעבירה אותו חזרה ליוזר הרגיל. יש לך של בעצם של היוזר הזה, אז אתה יכול לייצר כמה פרוססים שאתה רוצה. כן. טוב, זה בעצם מה שהסברתי, נכון? מה הבעיה שלנו, איפה ה-vulnerability או החולשה פה בקוד שעכשיו דיברנו עליה, זה שבעצם אין בדיקה של success or failure של פונקציית set UID שמחליפה לי את היוזר. היא נכשלת ואני מקבל root. זה ה-vulnerability פה. אתם רואים, אין פה בדיקה בקוד הזה. כן, זה ישן. מה שאני מראה פה זה פרוטוקול. אם אני מראה רגע הרצה עכשיו, מה שאני מראה לכם פה עכשיו זה דוגמה להרצה. האקר, השם שלו מופיע עוד מעט בשקף הבא, שגילה את זה, והוא, כמו שאמרתי לכם, הוא כותב כלי ואני מריץ אותו, ואני אראה לכם עכשיו את ההרצה שלו, אני כל פעם אכנס ויצא. זה מתחיל מזה שאתם רואים, אני מתחיל את ה... זה מה שאתם רואים פה, זה השל שנמצא אצלי על ה-PC שמתחבר לדימו. אני שואל אותו, אוקיי, מה ה-ID שלי? אני של. של זה היוזר הרגיל שלי. אני מתחיל להריץ כאן את ה... זה האקספלויט, זה בעצם הכלי שעושה עכשיו את הפריצה בעצם. קוראים לו Rage Against the Cage. Cage, אמרנו, זה הסביבה הג'ל שלנו, אני מורד בקייג' הזה, אני רוצה לצאת ממנו. אהבתי את השם הזה. הוא בודק מה הלימיט של הפרוססים, הוא בודק מה הפרוסס ID של ה-ADB, הוא מתחיל לייצר את ה-Spawning Children, וזהו, ובזה הוא סיים. עכשיו אנחנו צריכים להרוג את ה-ADB. ברגע שעברנו את הסרבר, הרגנו את הסרבר, גם הדימון יורד. עכשיו כשאני מרים את הסרבר חזרה, הדימון עולה. בסדר? הדימון מתחיל לעלות. Demon not running, starting it now, demon started successfully. אוקיי? מה קיבלתי? קיבלתי root. אצלי ב-PC עכשיו, בשל, שאני יכול עכשיו לדבר עם הדימון ברמת root. כמובן, הוא לא שחרר כמו שאמרתי את הקוד, אבל אתם יודעים שאפשר לעשות reverse engineering, אני מתאר לעצמי שאתם מכירים את המושג הזה.
גוגל עשו את ה-reverse engineering, גילו את הפריצה ותקנו אותה, הנה התיקון. כן, אני מניח שהם הבינו, אבל כדי לראות ממש את הנקודה שהוא ניצל אותה, זה דווקא יכול להיות שהם, אתה יודע, אתה עושה ריברס אינג'ינירינג, אתה רואה בדיוק את הנקודה עצמה שהוא מנצל. אתם רואים שבעצם מה שהוא אומר, אם נכשלת, אני יוצא באחד, אני לא מחזיר לך בכלל את השם, אתה לא מקבל שם חזרה בכלל. אוקיי, אז קיבלתי עכשיו, אני עכשיו, כמו שאמרנו, יש לי את השל שאני עכשיו מחובר לדיווייס, אני השל שלי היכרות, אבל מה המטרה שלי, נניח שאנחנו עושים רוטינג? אנחנו רוצים, בעצם? כשאנחנו עושים רוטינג, אנחנו רוצים בעצם עכשיו שיהיה מה שנקרא פרמננט, כי אני אסגור את השאלה לאחרות, נכון? בעצם לא הסקתי בזה המון, אני רוצה גם להנחיל את היכולות האלה של root permissions לאפליקציות עכשיו, שאני רוצה לתת להם, נניח שלי file manager, אני רוצה שהוא יצליח להסתכל על הפייל שמתחת לסיסטם, איך אני מעביר להם את ההרשאות האלה, הופך אותם בעצם לרוץ כסיסטם יוזר ולא כג'לד יוזר. אז מה אנחנו עושים בדרך כלל? זה בדרך כלל, יש שיטות גם קצת שונות, מה שאני מראה פה זה באמת מה שבדרך כלל עושים, יש לנו סובינר, יש לנו switch user, binary, שאנחנו עכשיו, ברגע שיש לי גישה לפרטישן של הסיסטם, אני יכול לשתול את הסובינארי הזה מתחת לסיסטם פרטישן. אני גם, יש משהו שנקרא סופר יוזר אפ, אני עכשיו הולך להסביר בדיוק מה זה הדברים האלה. ובעצם כשאתם, נניח, מורידים איזשהו רוטינג טול מהאינטרנט, בעצם זה בדיוק מה שהוא עושה. הוא משיג איזשהו רוטינג זמני, בדוגמה כמו שראיתי קודם. ברגע שיש אותו רוט הזמני, הוא שותל את ה-SU, ואת ה-Super User Under System Partition. וזהו, ובעצם ברגע זה, עכשיו איך זה עובד, אני אראה לכם אחד הדברים האלה עובדים, אבל מאותו רגע יש לנו את מה שנקרא Permanent Root. אם אני מסתכל רק על הצעדים, בדרך כלל זה האקרים שהם מאוד מנוסים, הם מתכנתים וכולי, זה לא מה שנקרא ה-Script Kiddies, מי שמוצא ומנצל את הפרצות האלה. הם אמרנו שמחביאים את זה מה-owners, מגוגל או מה... אם זה נניח משהו שהוא ספציפי לסמסונג, הם לא ידברו עם סמסונג ויסבירו להם את זה. הם מפתחים טול שהוא אקספלויט, שיעשה את האקספלויט אוטומטית. הם יפרסמו את זה, הם מתמכרים XDA, פורומים כאלה, ואנשים יכולים להוריד אותם ולהשתמש בהם. בעצם, אם אני, יש לי, איך זה עובד עם הסו, עם ה-switch user, ברגע שיש לי switch user, אני יכול, אפליקציות יכולות לפנות אליו, להגיד, אוקיי, תעשה לי switch user לרוט. מה ש-switch user עושה, הוא אומר, אוקיי, אני אריץ אותך. אני אריץ אותך, אני סיסטם, אני אריץ אותך, עכשיו תרוץ כרוט. אבל אנחנו רוצים למנוע מאפליקציות, נניח, אני לא רוצה malware שייכנס וכולי, לכן יש לנו את ה-super user אפליקציה הזאת, שהיא מנהלת, היא עוזרת לי כיוזר, לנהל את למי אני ניתן את הרוט ולמי לא. יש לה גם איזשהו דאטאבייס, SQL, לייט SQL כזה, שמרכז את כל אלה שכבר עשיתי להם צ'ק, שיזכרו ואז הוא יריץ אותם אוטומטית כרוט. ופה אני, פשוט אין לי הרבה זמן, אז אני אריץ רגע את הסיפור הזה, שעל פריצה שעשיתי ובאמת משתמשת בכל הדברים האלה שדיברתי עליהם כרגע. אני אריץ קצת ואני אסביר אותה. בעצם מה שהיה, היה לי מצב של device שהוא נעול, הוא נעול לגמרי, זאת אומרת המסך נעול והוא מוצפן. אתה יודע, device מוצפן, כל ה-hardware, כל ה-hardware encrypted. הייתי צריך לפרוץ אותו, והצלחתי, והוא גם היה מוגן MDM, שזה בכלל היה מעניין, MDM זה Mobile Device Management System. הם לא עלו על זה והייתי צריך אחרי זה לעבוד איתם, זו הייתה הבעיה שלהם, הם היו צריכים לעלות על הפרצה הזאת. הם לא הצליחו לעלות עליהם, אבל מה שעשיתי בעצם, אני הצלחתי לנצל פריצה ישנה שהייתה יחסית, יש משהו שנקרא update system, local update, שאתה יכול לשים update לא over the air, אלא להכניס איזשהו SD card לוקלי ולהרים, להעלות אותו, לעשות לו boot מתוך, אני חושב שדילגתי פה על כמה סליידים, שרציתי להסביר מה זה. טוב, לא חושב, תכף אני אגיע לזה אולי.
וככה אני הצלחתי להגיע ולשתול את הסוב-בינארי מתחת לסיסטם. עכשיו עדיין המסך נעול, אפילו אם אני אפילו דרך השם מנסה להגיע ואומר לסוב-בינארי, אוקיי, אני רוצה root permission, אם אתם זוכרים את הסיפור הקודם, אמור לקפוץ לי פופ-אפ עם הסופר-יוזר אפ, אני לא יכול להגיע לפופ-אפ הזה כי המסך נעול, אני לא רואה אותו וגם לא יכול לחוץ עליו, אין לי את האפשרות. אז מה שעשיתי, כתבתי switch user binary חדש, הוא לא מבקש הרשאות, מי שרוצה מקבל. הוא מאוד כזה נחמד לכולם, הוא גם מאוד מאוד שקט, אף אחד בעצם לא רואה שיש שם, שהוא קיים שם, כי הוא לא צועק, הוא לא אומר כלום, פשוט מחלק. הסכנה היא כמובן שאם malware זה malware אמיתי, מנסה להשיג הרשאות, הוא מתחבא, זה טרויאן. מנסה להשיג הרשאות root, עדיף שנדע מזה ולא ניתן לו, הסו שלי לא יגיד לכם שום דבר, זה מסוכן, אז לא הייתי מתקין את זה על דיווייס פרטי, זה היה לצורך איזשהו משהו מאוד ספציפי. אני לא אראה, אין לנו זמן לדמו, אבל מה שכן, אתם יכולים לראות כאן שהוא מוצפן, זה בעצם ההודעה שמרימים את המתחילים את הבוט, שאומר, אין לי גישה לדאטה פרטי שהם כאילו מוצפנת, ומאותו רגע הצלחתי להיכנס ולפרוץ אותה. שזה מה שאומר לנו, אגב, עדי שמיר מ-RSA, היה לו מין הרצאה כזאת מאוד מעניינת בנושא של אנחנו, הטענה שלו שאנחנו בפוסט קריפטו וורלד, בעצם הקריפטוגרפיה היום היא כל כך חזקה, כל כך טובה, כמובן אם עושים איזשהו בג בקריפטוגרפיה זה כבר לא, אבל היום מדינות מאוד מתקשות לפרוץ קריפטוגרפיה עם מחשבי על וכו', ואנחנו רוצים דרכים אחרות עדיין להיכנס, כל הזמן יש פריצות, כל הזמן אנחנו רואים את הפריצות, כן אנחנו רוצים דרכים אחרים, בעצם דרכים אחרות, אנחנו בעצם צריכים להתרכז יותר בדברים אחרים, ופחות היום את כל המאמץ הזה שנמצא בקריפטוגרפיה עדיין באופן מסורתי. זהו, יש לי זמן לשאלות, נכון? סיימתי. איך אתה מוכיח את הסיום בעד בלי לקבל רות? היה לי רות. אז זהו, אז כן ניצאתי, אז אמרתי שניצאתי פרצה ישנה שהייתה... סליחה, אני אחזור לשאלה. איך הצלחתי להחליף את הסוב בינארי, או להחדיר בעצם, כי לא היה שם קודם, להחדיר סוב בינארי, בלי הרשאות רות? אגב, כדי שהאפליקציות יכולות לא יכולים לנצל אותו, קראתי לו SAP במקום SU, אז רק אני ידעתי, זה איזשהו הגנה. אבל עשיתי, ניצלתי פרצה קודמת, ושלא אני גיליתי אותה, שדרך ה-update mechanism הלוקלי, הצלחתי לנצל, היה שם הבעיה של signature. אני הצלחתי לזייף חתימה, הוא חשב שזו חתימה של גוגל, שלא הייתה, זו הייתה חתימה שלי, אבל היה שם איזו בעיה של... הוא לא קרא טוב את החתימה, זה תוקן דרך אגב, זה כבר לא קיים. לא זה היה MD5? כן, זה היה, זהו, בדיוק, כן, כן. הייתי צריך דרך... זה היה MD5? סליחה? זה היה MD5 החתימה או מה? כן, זה סוג של הש, סרטיפיקט כזה, כן. לא זוכר כרגע, זה השבוע. לא נקרא... כן. נכון, היום, כן, קריפטוגרפיה מאוד קשה לפרוץ לנו, אבל תמיד עובדה שכל היום, כל הזמן אנחנו שומעים על פריצות. עוד שאלות? תשמרו על ה-Devices. תודה רבה.